מיידים, הוא חייב למפה של להפתינק את המקום שדמוי את הפעולה. והקולנוע, היום? די, חבר'ה, אני ממש מכור לזה. קניתי עוד שקית אחת של אבטונס, אני יודע, אולי עדיף. אבל אני ממש לא מת לראות אותה, אבל יש לי יום מסוים. בואו נראה מה יש לנו בפנים. קנינו לראות, אוקיי, קיבלנו כאן קלף של אובי-ואן קנובי. נחמד, סוג אחר של משחק, לא ראיתי עוד כזה. נחמד. ביב פורטונה! העוזר המכוער הזה של ג'אבא דה האט. נחמד. ומה עוד יש? קלון טרופר שקוף, אנשים! בואי, אני ממש מתחיל לשלים את האוסף. שניים חדשים, בקושי יש לי כפולים. אין לי כפולים רגילים. ועכשיו, בואו נשים אותם. אוקיי, איפה ביב פורטונה? לא. והנה האוסף שלי, וואי חבר'ה, תקלטו כבר כמה יש לי, אני ממש מתחיל לאסוף, יש לי אותי כבר ממש מלא, כאן עוד יהיה מלא, בואו נקרא 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 19, 20, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. בקיצור, יש לי עוד הרבה להשלים, אני אקנה עוד הרבה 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 אבטון. הוא חייב להשלים את כל האוסף. לפחות אני צריך להשלים את כל המיוחדים. אני גם ממש רוצה את קיילו רן. בקיצור, מה יצרנו עם השלל? קיבלנו את אובי ואן קנובי, קלף שלו. קיבלנו את ביב פורטונה, המכוער. וקיבלנו לון טרופר שקוף. מצוין. טוב, אלה היו האבטונים החדשים. אם אתם אהבתם, תלחצו על לייק. אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לערוץ שלי. אם יהיו מעודכנים ויהיו עוד הרבה הרבה סיקורי אבטונס. כאן אני אתכם נדם מהופעה של לאבטינקי, תודה שהייתם איתי, ונתראה בסיקור הבא. ביי!